שקט, נו. חכי. תקשיב, אני חייל דאר חיטמן, אני עומד פה.
מפליאה קדימה. היא מוכנה. אילי פתוח, אילי פתוח. Pass!
No. Come on!
סבלנות, סבלנות.
אילי, ביתה חופשית, ביתה חופשית מאוד רחוקה. אל תתני למאיה לעמוד עלייך. לעמוד עלייך, היא בתוך החמש כמעט. ביתה חופשית כל כך רחוקה, תוציא אותה לפנדל ומעלה. מדי, להיות מוכן. אני לא רואה, זה נראה שאתה...
ואתי מתישהו ברמות, בסוף את תצטרכי לצאת, לא כל הזמן ינגחו אלייך, אני יודעת, לא כל הזמן ינגחו אלייך. אבל זה מה שאתה יודעת, יש לעשות את ההתגיון שלי. בסדר, לא, אמונה הייתה לך, קו חמש. הייתה אלייך למזל בעל המוח. טוב. Go!
Oh!
קדימה, תוציא קדימה. תוציא קדימה. זהו, רגע, רגע. על הפיצה, על הפיצה. יופי, יופי. סף, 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 סף. עוד, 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 עוד. בוא איתה. אופק, אופק, לאט. עוד, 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 עוד. Ja. Nope. Ich bin schnell. Mal komm. Na lo, חסר לנו פה אחד. אילי, סבלנות. אני מתחיל, שבי! שאתה תספר! שבי! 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 כבוד רוני. צי! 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 עד הסוף! ארבע. אלא אם כן הוא יסיים כמו קודם. קודם הוא סיים מוקדם. רגע, מאיה, מאיה, חכו, מאיה, חכו, מאיה. על המסגרת.